טוב, אנחנו נתחיל את הוובינר הראשון מבין שניים. צמצמתי את זה לשני וובינרים. הנושא הזה הוא נושא רחב, בדרך כלל מדובר פה בקורס של לא מעט מפגשים עם הרבה מאוד חומר, אבל המטרה היא לא לייצר מהוובינרים האלה רואי חשבון או יועצי מס. המטרה היא באמת להבין מה זה הדוחות הכספיים, מה אפשר להבין מהם, מה אפשר ללמוד מהם, איזה נתונים אפשר לקבל, ובעצם לנצל את הדוחות הכספיים לתועלתנו, כי יש הרבה מידע שאפשר לקבל מתוך הדוחות הכספיים, ומהניסיון שלי עם בעלי העסקים שאנחנו פוגשים אותם, לא משנה כמה נשב ונסביר, זה סינית, זה לא עובר. אז אנחנו ננסה בשני המפגשים הקרובים להבין קצת על הדוחות הכספיים וקצת מה אנחנו יכולים ללמוד, מה אנחנו יכולים ללמוד. מבחינתי לפחות זה אחד המידעים הכי חשובים שאפשר לקבל. אז בואו נתחיל, יש לנו היום שעה ובעוד שבועיים או שלושה, ב8 ביוני לדעתי, זה הוובינר השני, שני וובינרים שמתנקזים בנושא הזה. אנחנו היום נדבר ונכיר את הדוחות הכספיים. אנחנו נכיר שלושה דוחות כספיים שהם משמעותיים ומהותיים, ובוובינר הבא אנחנו באמת נצלול לתוך הניתוח. זאת אומרת, באמת ננסה להבין מה אפשר ללמוד מתוכם. אי אפשר ללמוד מתוך הדוחות בלי להכיר אותם קודם. אז אנחנו היום קודם כל נכיר את הדוחות, נצלול, נסרוק, נבין איך בנוי הדוחות ומה כל דבר, מה קורה שם בפועל, עוד שבועיים שלושה אנחנו בעצם ניכנס וננתח את הדוחות באופן פעיל. אז למה החלטתי בכלל לעלות לוובינר כזה של ניתוח דוחות כספיים? מהסיבה מאוד פשוטה שבאמת מי שיודע לקרוא דוחות כספיים, מי שמסתכל על דוחות כספיים ומבין את הסיפור שמאחוריהם, יכול באמת לקבל הרבה מאוד תובנות על הפעילות העסקית, מצב העסק, מגמות שקיימות בעסק, לזהות הרבה מאוד בעיות שאפשר לראות מתוך הדוחות עוד לפני שרואים אותם בפועל או שעוד לפני שהן יוצאות בפועל. וגם לקבל הרבה מאוד החלטות שהן באמת מבוססות על נתונים אמיתיים ולא סתם על תחושות בטן. אני מכיר אנשי עסקים שפועלים מתוך תחושות שמנותקות לפעמים מתוך הנתונים, ודווקא מי שמכיר את הדוחות הכספיים באמת יכול להבין הרבה מאוד דברים על הדוחות. לפעמים אתם יודעים, בעלי העסקים באים, רוצים הלוואה, או מכינים את המאזן, ואז שואלים את המאזן טוב או לא טוב. ואני מאמין שמי שיהיה איתנו בשני הוובינרים הקרובים יוכל לדעת לבד או לזהות או להתחיל להבין לבד אם החברה שלו היא חברה טובה או לא טובה על סמך הדברים שאנחנו נלמד בשני הוובינרים שאנחנו התחלנו אותם היום. אז יש לנו בעצם שלוש דוחות כספיים שאנחנו נתעסק איתם בוובינר הזה, בוובינר היום ושווה בעוד שבועיים. הדוחות הם דוחות הרווח וההפסד, נדבר על המאזן ונדבר על תזרים מזומנים. זה בעצם שלוש דוחות שאמורים לתת לנו תמונה שהיא תמונה מקיפה, כשדוח הרווח וההפסד כמשמעותו כן הוא דוח שמצביע על תוצאה עסקית לתקופה מסוימת, נניח לשנת מס. אני יכול להחליט שאני רוצה דוח רווח והפסד לרבעון, לחודש, לשבוע. כל תקופה שאני אגזור אני יכול להחליט שאני יכול למדוד בה את הרווח וההפסד. אז איפה נבין מה זה אומר למדוד את הרווח וההפסד? יש לי את המאזן, שהמאזן הוא בעצם מייצר לי תמונה גם של הנכסים וגם של ההתחייבויות של העסק שלי ליום מסוים, לנקודת זמן מאוד מסוימת. גם לזה ניצול ונבין מה מדובר. ותזרים המזומנים שהוא לוקח בעצם את כל התמונה העסקית ופורס אותה על פני ציר הזמן. בעצם הוא מתרגם לנו את כל הפעילות העסקית לפעילות על בסיס כניסה ויציאה של כספים. אנחנו נבין מה זה אחרי שנדבר גם על הרווח והפסד וגם על המאזן. השיטה שלנו לא השתנתה. אם יש לכם שאלות אז תציפו אותם במסגרת הצ'אט פה למטה. אני אעצור מדי פעם ואני אענה על השאלות, איזה שאלות שיש. הקצבתי לעצמנו שעה כדי שזה לא לנו כבד מדי, זה 8 בערב, ובכלל חשבתי להעביר את הוובינר לשעה יותר מוקדמת, אז אנחנו נחליט בהמשך אם נבין נעשה את זה סביבות 5 אחרי צהריים או בין בשעות הערב.
יש כאלה שקשה להם אחרי צהריים, יש כאלה שקשה להם בערב, נמצא את האיזון, אבל אני שמח לראות פה מעל 200 אנשים, זה תמיד מחמיא וכיף לראות את האנשים שמצטרפים כאן. אז ברשותכם בואו נתחיל קודם כל מדוח הרווח והפסד, ונבין מה זה דוח הרווח והפסד שאנחנו מדברים עליו כל הזמן. אז בעצם דוח הרווח והפסד יש לו מטרה, המטרה שלו היא להצביע על תוצאות כספיות לתקופה מסוימת, כמו שאמרתי מקודם, זה יכול להיות שנה, חודש, שבוע, יום, רבעון, חצי שנה, כל תקופה שאני ארצה למדוד אני יכול למדוד אותה, כשהתוצאה של דוח הרווח והפסד היא בעצם להראות את הרווח או את ההפסד שנובע מתוך הפעילות העסקית, וחשוב לי להדגיש, בגלל שאנחנו או בעולם החשבונאות עושים את ההפרדה מסכומים כוללים מע"מ ולא כוללים מע"מ, והסכום, המע"מ לפחות, הוא לא שייך לבעל העסק אלא שייך למדינה, כל הנתונים שמופיעים בכל הדוחות הכספיים הם נתונים שלא כוללים מע"מ. זאת אומרת, כשאני מדבר על מחזור, אני מדבר על מחזור לפני המע"מ, לא כולל מע"מ, וזה חשוב להבין את התוצאה, כי הרבה פעמים כשמדברים עם אנשי עסקים, אז אומרים כן, עשיתי מחזור החודש של 1,000,000 שקל, אבל 1,000,000 מבחינתו זה כולל מע"מ, אני מבחינתי זה לא כולל מע"מ, המע"מ הוא לא שייך לי, ולכן הוא לא רלוונטי למחזור הפעילות שלי. איך בנוי דוח רווח והפסד? אז הוא בנוי בצורה קצת מפחידה. בכלל, להסתכל על דוחות כספיים למי שלא רואה ומי שלא מכיר זה נראה מאוד מפחיד, כי זה מלא מלל והמון המון מספרים, וכשאני יושב תמיד עם אנשים על דוחות כספיים ומנסה להנגיש להם אותם ולהסביר להם אותם, אני יכול להבין את הטראומה של לראות פתאום את הדבר הזה מול העיניים ולא להבין מה רוצים מהם. אבל אם נסתכל רגע דרך הדברים, אז בעצם הרווח וההפסד מורכב משני חלקים. מורכב מההכנסות, שזה השורה הראשונה, ומההוצאות, שזה כל שאר ההוצאות האחרות, רק שהחלוקה שלהם חשובה לנו כדי לדעת לנתח את הפעילות בצורה כזאת, שנבין מה הרווחיות האמיתית של העסק, וכך יש לנו את ההכנסות, ואחרי זה יש לנו את עלות המכירות, זאת אומרת כמה עלו לי ההכנסות, נבין תכף מה מדובר, יש לי את הרווח הגולמי, זה הרווח הישיר על ההכנסה, ואז יש לי הוצאות מכירה, והוצאות הנהלה וכלליות, והוצאות אחרות, ובסוף יש לי איזשהו רווח תפעולי, הוצאות המימון, כמה עלה לי לממן את כל הפעילות שלי, רווח לפני מיסים, ובסוף הרווח הנקי בשורה התחתונה. למה הרווח והפסד מחולק ככה? משום שכשאני שואל את עצמי מה הרווחתי, זה לא שהייתה לי הכנסה בסכום אחד והוצאה בסכום אחד. חשוב לי לחלק את ההוצאות למגזרים ולסעיפים שונים, כי כל סעיף יסביר לי משהו אחר בדוח הרווח והפסד, ואנחנו נצלול ונבין כל אחד ואחד מהם. אז מבחינת הכנסות, אנחנו מתחילים עם השורה הראשונה, הכנסות. שורת ההכנסות תמיד תצביע לנו על הכנסות מפעילות עסקית שוטפת. זאת אומרת, אם אני מוכר מוצרים, אז שם יופיעו הכנסות ממכירת מוצרים. ואם אני נותן שירותים, אז שם יופיע הכנסות ממתן שירותים. ואם אני גם נותן שירותים וגם מוכר מוצרים, זה יופיע עדיין באותה שורה, כי סעיף ההכנסות מייצג את ההכנסות השוטפות מהפעילות העסקית השוטפת, ושם זה נמצא. חשוב לי כן להסביר שאותן מכירות שנמצאות הן מכירות נטו, זאת אומרת שאם יש לי לקוח שהחזיר לי סחורה, אז זה נמצא בסעיף ההכנסות, כי בעצם זה לא הכנסה מלאה, זה הכנסה חלקית, ואם יש לי הנחות שנתתי ללקוחות, גם הם נכנסים שם, ככה שההכנסות, סעיף ההכנסות הוא באמת הסעיף שמייצג את מחזור הפעילות של החברה האמיתית מהפעילות השוטפת. מה קורה כשיש לי הכנסות חריגות, למשל רווחי הון כי מכרתי ציוד או מכרתי מכונות או שקיבלתי דיבידנדים, ההכנסות עליהם לא חלק מהפעילות השוטפת שלי ולכן הם לא יופיעו בסעיף ההכנסות. זאת אומרת שאני מייחד את סעיף ההכנסות לפעילות השוטפת שלי בלבד. כנגד סעיף ההכנסות, אני רוצה להראות לקוראי הדוחות הכספיים, אני רוצה להראות להם כמה עלו לי ההכנסות. זאת אומרת, יש לי עלות. אם אני מוכר סחורה, אז יש לי עלות של סחורה שאני או רוכש או מייצר. אם אני נותן שירותים, אז יש לי אנשים שעסוקים במתן השירותים האלה, שאלה האנשים שמתעסקים נטו באותו שירות, ואני ארצה לראות כמה זה עלה לי. זאת אומרת, אני מנסה מתוך כל ההוצאות להתחיל לצבור הוצאות שאני יודע לזהות אותן שהן שייכות למכירה עצמה,
כדי להבין מה באמת הרווחתי. כי לצורך העניין, אם אני לוקח כוס ואני מוכר אותה ב10 שקלים, אני יכול להגיד שהכנסתי 10 שקלים, אבל זה לא באמת שהכנסתי 10 שקלים, כי כדי למכור כוס אני צריך לקנות כוס. זאת אומרת שאם כוס עולה לי 6 שקלים ומכרתי אותה ב10 שקלים, אז בעצם אני מתחיל לספור רווח מ4 שקלים, משם בעצם מתחיל כל האירוע. ולכן חשוב לעשות את ההפרדה הזאת ולהציג את הנתונים האלה בנפרד. אז קודם כל, דיברנו על זה שאנחנו רושמים את עלות המוצרים שמכרתי. שימו לב שעלות המכירות מתייחסת רק למוצרים שמכרתי, וזה תכף מוביל אותי למלאי שנדבר עליו, כי אני תמיד בסוף שנה עושה שיחות ארוכות עם לקוחות על למה לא נכון לקנות למלאי מוצרים, וכאן אני אסביר את זה שוב דרך עלות המכירות. אז עלות המכר מתייחסת רק למוצרים שמכרתי, והיא מתחשבת גם במוצרים שהיו לי בתחילת השנה כמלאי, מוצרים שרכשתי במהלך השנה והוספתי אותם למלאי הקיים, ומתחשבת כמובן ביתרת המלאי בסוף שנה. למה אני מתכוון? נניח ואני רכשתי 100 מוצרים, קניתי 100 יחידות, כל יחידה קניתי אותה ב10 שקלים, ומכרתי רק 80 יחידות ב30 שקלים כל יחידה. אם לא היה לי מלאי בתחילת שנה, אז המוצרים שמכרתי, מכרתי 80 יחידות, היחידות שמכרתי עלו לי 800. 80 יחידות כפול 10 שקלים כל יחידה. ולכן מבחינתי, כשאני אלך ושואל את עצמי כמה הרווחתי, אז בעצם מכרתי 80 יחידות ב-30, זה 2,400, ובסך הכל עלו לי, אותם יחידות שמכרתי עלו לי 800, למה? כי קניתי 100 יחידות, נשארו לי 20 יחידות, ולכן עלה לי בסך הכל 800 שקלים, הנה זה כאן, ולכן בפועל הרווחתי 1,600 שקלים. מה קורה עם המלאי הזה? אנחנו נסביר שנגיע למאזן מה קורה עם מלאי, ונדבר גם קצת על קוריוזים, אבל צריך לזכור שאני מתייחס אך ורק לעלות המוצרים שמכרת. יש מקרים שבהם המלאי נרכש בשכבות מחיר שונות, וזה גם הגיוני. אני קונה בתחילת שנה, ואז אני קונה באפריל, ואז אני קונה ביוני, ואז אני קונה עוד ועוד, והמחירים עולים. וכשאני בא למכור, אני רוצה לדעת מאיזה יחידות מכרתי את המלאי, כי לפי זה נקבע המחיר. וכאן, מי שמכיר את שיטות הערכת המלאי, יש לנו 2 שיטות הערכת מלאי שאנחנו מכירים. לאחת אנחנו קוראים פיפו, לשנייה אנחנו קוראים ליפו. פיפו זה first in, first out, זאת אומרת היחידות הראשונות שנכנסו למלאי הם היחידות הראשונות שאני מוכר, זאת אומרת הערכת המלאי נעשית מהמלאי הישן אל החדש, וליפו זה האחרון שנכנס, הוא הראשון שיוצא, בדיוק הפוך. הערכת המלאי מתבצעת לפי היחידות החדשות יותר והולך אחורה לישן. ברשות המיסים מאמצים את גישת הפיפו, גישת המלאי שנכנס ראשון הוא היוצא הראשון, ולפי זה מתבצעות הערכות המלאי של החברה. עכשיו, למה לא כדאי ללכת בסוף שנה ולבצע רכישה של מלאי? מסיבה אחת פשוטה, א', מלאי עולה כסף, 2, אם אני לא מוכר את המלאי הזה בסוף שנה, אז אני לא מקבל את המלאי הזה כהוצאה, ולכן מיותר ללכת ולקנות מלאי מי שחושב שברכישת המלאי ייהנה מהטבות מיסוי. וכאן בעצם אנחנו נראה איך אני מעריך מלאי שנרכש בשכבות שונות. כך באותה דוגמה שרכשתי 100 יחידות, וכל יחידה נרכשה ב10 שקלים, ומכרתי 100 יחידות, אבל היו לי במלאי בתחילת השנה, היו 40 יחידות שרכשתי ב8 שקלים, אז שימו לב שבשיטת הפיפו, השיטה שבה אני לוקח את הנכסים, את המלאי הישן ומאותו אני מוכר, אז מתוך ה80 יחידות שמכרתי, 40 עלו לי 8 שקלים, ועוד 40 עלו לי 10 שקלים. זאת אומרת, המלאי שלי יוערך לפי 720 שקלים, כך שהרווח שלי יותר גבוה. לעומת זאת, בשיטת הליפו, רכשתי לפי היחידות האחרונות, ולכן אני הולך לפי אותם 80 כפול 10, שזה ה800 שקלים.
הערכות עמלה האלה כמובן משפיעות מאוד על הרווחיות, אנחנו נדבר על זה גם כשנגיע למאזן, ונפגוש שם ונראה איך זה משפיע עלינו בדוחות הרווח והפסד במאזנים. מה קורה מבחינת הוצאות מכירה ושיווק? מה יש לנו בהוצאות האלה? אז אני מזכיר לכם איך זה נראה. התחלנו עם ההכנסות, עברנו להוצאות המכירה, נשארנו עם הרווח הגולמי, שזה בעצם הרווח שמסביר כמה הרווחתי על ההכנסות נטו, כמה עלה לי, כמה בעצם הרווחתי אמיתי על המכירה, ועכשיו אני מגיע להוצאות המכירה והשיווק וההנהלה והכלליות. אז מה יש לנו בהוצאות המכירה והשיווק? בהוצאות המכירה והשיווק, שם בעצם אני מייחד את הסעיף הזה להוצאות שעולה לי לשווק. למשל, אם אני אקח את ענף הפרסום, ענף הפרסום, הייצור מאוד מאוד זול, אבל החלק המשמעותי ביותר שם זה החלק של השיווק ופרסום, גם בעולם הביגוד, אותו דבר, הייצור יחסית זול, אבל השיווק והפרסום עולה הרבה מאוד כסף, ולכן אני רוצה לייחד סעיף ששם אני אכלול את כל הוצאות השיווק, כל הוצאות הפרסום, עמלות לסוכני מכירות. זה סעיף שיוחד שם. ובאיזה עסקים אני אעשה את זה? בעסקים שבהם הוצאות המכירה והשיווק הן באמת משמעותיות, הן באמת גבוהות, ובאמת ראוי לייצג אותן בצורה נפרדת משאר ההוצאות. יש לי את הוצאות המכירה, את ההוצאות ההנהלה והכלליות. אלה בעצם הוצאות התפעול של העסק, שם אני אפגוש את הוצאות שכר המנהלים, עובדי המנהלה, שכר הדירה, החשמל, הטלפונים, החזקת המשרד. זה בעצם הוצאות התפעול האמיתיות של העסק, כמה עולה להתפעל. ובדרך כלל, אנחנו נדבר על זה בוובינר הבא, אבל בדרך כלל אני ארצה לראות שהוצאות ההנהלה והכלליות, הוצאות התפעול, הן הוצאות די קבועות, הן לא אמורות להשתנות. זאת אומרת, השכר מעט עולה, שכר הדירה מעט עולה, אבל באופן גורף, ההוצאות האלה אמורות להיות די זהות ודי די קבועות ביחס לשאר ההוצאות בדוח רווח והפסד, ונדבר על זה כמובן גם בוובינר הבא, שנדבר על הניתוח עצמו, איך אנחנו מגיעים לדברים. הכנסות והוצאות אחרות, זה בדיוק המקום שאמרתי לכם בהתחלה, שבסעיף ההכנסות אני אכניס רק את הפעילות השוטפת ולא הכנסות חריגות. אז כאן המקום להכניס את הסעיפים החריגים. זאת אומרת, אותן פעולות חד פעמיות שקרו במהלך הפעילות העסקית של הגוף העסקי שאנחנו מייצגים, כאשר אם היה לי איזשהו רווח הון, או אם היה לי איזושהי פעילות, הוצאה חד פעמית, או יצרתי איזושהי הוצאה גדולה חד פעמית ואני רוצה לייחד אותה מהפעילות הרגילה, זה המקום שאני אכניס אותו. הסעיף הזה בדרך כלל נועד להציג דברים מיוחדים. הפסקתי פעילות של איזשהו ענף בעסק שלי, מכרתי ציוד ואני רוצה לייצג אותו בצורה נפרדת, עשיתי איזושהי פעולה משמעותית, למשל הפחתתי מלאי או עשיתי כל פעולה אחרת, שם אני אציג את הדברים האלה והם יופיעו לי במסגרת ההוצאות האחרות או הכנסות האחרות של הרווח והפסד. בסעיף הוצאות המימון ברווח והפסד, אני אפגוש את כל פעילות המימון של החברה, את הוצאות הריבית, את הפרשי ההצמדה. אם יש לי הכנסות מימון, אז אני גם אראה את זה שם, הרווחים מניירות ערך, הכנסות מריבית שנתתי וכולי וכולי. כל הדברים האלה יופיעו במסגרת הוצאות המימון של העסק, ושם אני אראה את הסעיף שמתייחד לתוצאה הזו. אז אם עברנו את ההכנסות ועלות המכירות והרווח הגולמי וכל הוצאות המכירה, שיווק, הנהלה וכלליות והוצאות האחרות, עברנו את הוצאות המימון, הגענו לרווח לפני מיסים, ואז אחרי הרווח לפני מיסים מגיעות הוצאות המס. הוצאות המס בעצם אלה הוצאות שישקפו את חבות המס שחלה על הפעילות העסקית. אם זה חברה זה חברה, ואם זה אדם יחיד זה אדם יחיד, ורק אחרי הוצאות המיסים אנחנו נגיע לרווח לאחר מס, שהוא בעצם הרווח שיראה לנו עד כמה החברה הייתה רווחית, הגוף הזה, הפעילות העסקית הייתה רווחית, בתקופת הזמן שאנחנו בודקים לאותו רגע. למה חשוב לי כל כך להתייחס לדוח הרווח והפסד? כי קודם כל, הדבר הבסיסי שאנחנו מסתכלים זה קודם כל האם פעילות רווחית או לא רווחית. זה הכי חשוב. חשוב לי לדעת מה הרווח הגולמי שלי, מה שולי הרווח שלי, כמה אני מרוויח.
מה ההכנסות שלי, מה ההוצאות שלי, עד כמה אני עקבי במהלך השנים, התקופות, ביחס להכנסות ולהוצאות. למשל, פעם אחת אם אני מושך משכורת, סליחה, סעיף המשכורת בעסק הוא 20%, אז אני לא ארצה לראות ששנה אחת הוא 20%, ושנה אחת הוא 40%. אני ארצה לראות שזה סביב ה-20% כל השנים, כמו שזה די עקבי. המידע ברווח והפסד הוא מאוד ברור. רווח, אין רווח, לא צריך להבין יותר מדי. זאת אומרת, מכל הסעיפים זה הדוח הכי פשוט להבנה. הכנסות, הוצאות, רווח, הפסד, מאוד קל לי להבין. אני יכול למצוא הוצאות שמייצרות בזבזת, זאת אומרת, אני יכול לזהות למשל את הוצאות השיווק, האם הוצאות השיווק שלי הן נורמטיביות, האם נותנות לי תוצאה בעקבות הפעולות שאני עושה, איפה יש לי הוצאות גבוהות, מה קרה בהוצאות הגבוהות, למה ההוצאות הן נמצאות וכו' וכו', מאוד קל לזהות את זה. אני יכול לנתח בצורה פשוטה על פני שנים את ההוצאות ואת אחוזי ההוצאה מתוך ההכנסות ולהבין אם יש שונות שצריכה לעניין אותי או לראות אם קרו דברים מיוחדים, ובסוף מאוד קל לי לקבל החלטה תפעולית על סמך הדוח רווח והפסד. הוא פשוט מאוד, יש הכנסה, אני רואה את המחזור פעילות, גדל, קטן, מה קרה שם, וקל לי לקבל עליו את ההחלטות העסקיות. לעומת דוח רווח והפסד, המאזן הוא דוח שהרבה אנשים מפחדים ממנו. למה? כי הוא לא באמת ברור. אני אאיץ קצת את הקצב ואני אנסה להסביר לנו בתמונה של מאזן מה המשמעות של המאזן. אז קודם כל, ברמה העקרונית, מאזן הוא בעצם נותן תמונה ליום אחד מסוים, ברגע אחד. אני לוקח מצלמה, אני מצלם את מצב החברה ואני מקבל תמונה של הנכסים של החברה מול ההתחייבויות של החברה לאותו יום. בעצם המאזן בסופו של דבר מסביר לי דבר אחד מאוד פשוט. איך מימנה החברה את הנכסים שלה? מה קרה במאזן ואיך היא מימנה את הנכסים? ואם אני אסתכל על הדרך שהיא בנויה, אז יש לי מצד אחד את הנכסים, שזה הצד הימני של המאזן, בצד השמאלי של המאזן יופיע לי התחייבויות של החברה הזו מול ההון העצמי. כאשר צד הנכסים תמיד יהיה שווה לצד ההתחייבויות וההון העצמי. כלומר, כשאני רוכש נכס, אני יכול לקנות אותו או דרך התחייבות, שתכף נבין מה זה נכס ומה זה התחייבות, או שאני קונה אותו מתוך ההון העצמי שלי. כלומר, אם למשל רכשתי מכונה ולא לקחתי הלוואה, אז אני אראה שבצד הנכסים תופיע לי מכונה של 100,000 שקלים, ומצד השני רכשתי את ההלוואה, את המכונה הזאת, סליחה, מתוך הון עצמי, לא לקחתי הלוואות. זאת אומרת, לחברה הייתה פעילות של הון עצמי, שהיא מכרה והיא הרוויחה כספים, ומתוך הרווח הזה אני לקחתי ורכשתי את המכונה. אבל לעומת זאת, אם רכשתי את המכונה ו40% מתוכה רכשתי בהלוואה, אז המאזן שלי יראה את התמונה הבאה. ויגיד לי, תקשיב, קנית מכונה ב100,000 שקלים, לקחת התחייבות מנותן אשראי כנראה של 40,000 שקלים, ואת היתר, ה60,000 שקלים, קנית מתוך הון עצמי שהיה לך, וזו תהיה תמונת המאזן. אבל בואו רגע נבין מה זה נכס. מה זה אותם נכסים שנמצאים במאזן, ומה זה אותן התחייבויות. אז קודם כל, נכס במאזן, ההגדרה שלי מאוד פשוטה. זה בעצם כל משאב כלכלי שיש לי, בין אם זה בבעלות שלי, ובין אם אני יכול לשלוט עליו, והוא צפוי להביא לי תועלת עתידית. למשל, מזומנים. אם יש לי מזומן בחברה, ברור לי שזה משאב כלכלי שהוא שלי, ברור לי שהוא יכול להביא לי תועלת עתידית. אם אני משקיע בחברות בנות, ברור לי שזה נכס, משאב כלכלי שלי, שהחברת בת הזאת יכולה לבוא ולייצר הכנסות ולחלק לי דיבידנדים, ולכן היא תייצר לי תועלת. אם יש לי מכונה, אז המכונה הזאת תייצר לי פעילות עסקית. אם קניתי מוניטין, ותכף נבין מה זה מוניטין שנתקדם טיפה, אז אם קניתי מוניטין, קניתי איזשהו שם של משהו טוב, שהוא משאב כלכלי, שבהחלט מייצר לי פרנסה והכנסה עתידית, כך גם לגבי לקוחות, וכך גם לגבי מלאי, וכך גם לגבי פטנטים. זאת אומרת, כל המשאבים הכלכליים שהם שלי, ומייצרים לי איזושהי תועלת בעתיד. לעומת זאת ההתחייבויות,
ההתחייבויות שלי מייצגות בעצם איזשהו חוב נוכחי שקיים, שהוא נובע כמובן מאיזשהו רים של העבר. זאת אומרת, למשל, לקחתי הלוואה, זה חוב נוכחי שיש לי, בגלל שלקחתי, קניתי איזשהו נכס או ביצעתי איזושהי פעולה ולקחתי בגינו הלוואה. אז ההתחייבות שלי היא בעצם מחוב שיש לי היום, שנובע ממשהו שעשיתי בעבר, וכתוצאה מהצורך לסלק את ההתחייבות הזאת או לשלם אותה, אני כמובן אצטרך להוציא משאבים מהעסק שלי. אז כך למשל, כשאני קונה סחורה מספקים, אני מייצר התחייבות כלפי הספק שאני צריך לשלם אותה בעתיד. כשאני מרוויח כסף, אז אני חייב לרשויות המס כסף, למע"מ, למס הכנסה עובדים, ביטוח לאומי עובדים וכולי וכולי, יש לי התחייבות. אם אני לוקח עובדים שיעבדו עבורי, אז אני מייצר התחייבות כלפי העובדים לשלם את השכר, וכל אלה התחייבויות שקיימות לי בתוך המאזן. איך נראה המאזן כפלטפורמה? יש לי שוב את צד הנכסים, ויש לי את צד ההתחייבויות, אבל הפעם חילקנו את זה לעוד שני חלקים. בצד הנכסים אני מייצר חלוקה בין נכסים שאני קורא להם נכסים שוטפים, לבין נכסים שאני קורא להם נכסים קבועים, ודרך נבין למה אני עושה את ההבחנה הזאת. וגם בצד ההתחייבויות אני מייצר את ההבחנה. יש לי התחייבות שוטפת מצד אחד, לעומת התחייבות לזמן ארוך, ובסופו של דבר אין את ההון עצמי. אבל הכלל הוא אותו כלל. צד הנכסים תמיד יהיה שווה לצד ההתחייבויות ולהון העצמי. מאזן תמיד יהיה מאוזן. מה זה אומר נכסים שוטפים? אז הנכסים השוטפים זה בעצם אותם נכסים, אותם משאבים כלכליים, אבל אלה משאבים כלכליים שקל לי להפוך אותם למזומנים. זאת אומרת, אני יכול להמיר את הנכסים השוטפים שלי למזומן בדרך כלל עד שנה. וכל נכס כזה, שאני יכול להמיר אותו עד שנה למזומן, אני קורא לנכס שוטף. למשל, לקוחות. יש לי לקוח, סביר להניח שבתוך השנה הקרובה אני אגבה את החוב של הלקוח ואהפוך אותו למזומן. יש לי מלאי, המלאי הזה אני אמכור אותו ואני אהפוך אותו למזומן. יש לי מלאי בבנק, בוודאי שזה מזומן. לעומת זאת נכסים קבועים, אלה נכסים שמשרתים את הפעילות הכלכלית שלי, אבל לזמן ארוך. למשל, אם אני קונה מכונה, המכונה הזאת משרתת אותי, אבל אני לא אממש אותה למזומן בשנה הקרובה, אלא המכונה הזאת אני אייצר זרם מזומנים לעסק שלי, לפעילות העסקית שלי, לזמן מאוד מאוד ארוך, ולכן זה נחשב כנכס קבוע ולא כנכס שוטף. וכך למשל בנכסים השוטפים, אני יכול לראות שיש לי את המזומנים, גם מזומנים בקופה וגם מזומנים בבנקים. אם יש לי פקדונות שהם עד 3 חודשים, גם הם נחשבים למזומנים. אם עשיתי השקעות קצרות טווח, למשל בניירות ערך, שאני יכול לממש אותם, קניתי תעודות סל, קניתי קרנות נאמנות, קניתי ניירות ערך סחירים שאני מממש אותם בשוטף, ולכן אני יכול אותם למזומן בצורה מאוד מאוד מהירה. לקוחות וחייבים שדיברנו, על המלאי שדיברנו, יש לי לפעמים גם הוצאה מראש. למה הוצאה מראש זה נכס שוטף? כי הוצאה מראש זה נכס כי שילמתי כסף בשנה מסוימת, נניח ב-2024 שילמתי 100,000 שקל מראש לארנונה של שנת 25, כי הבטיחו לי הנחה והיה לי מזומן והיה לי כדאי לשלם את זה. אז שילמתי ב-2024 כסף לעירייה, זה נהיה לי משאב כלכלי שמשרת אותי בשנה לאחר מכן, ולכן זה הפך להיות לנכס שוטף. ויכולים להיות גם חייבים אחרים. למשל, יכול להיות מס הכנסה שחייב לי כסף, או מע"מ שחייב לי כסף, או כל גוף אחר שחייב לי כסף, ואני יכול להמיר אותנו לנכסים שוטפים. מה קורה מבחינת הנכסים הלא שוטפים? הנכסים הקבועים. אז בנכסים הקבועים אני יכול למצוא את הרכוש הגבוה שדיברנו עליו, אותה מכונה שאני מציג אותה בערכים נטו אחרי שהורדתי את הערך שלה, אותו פחת, מי ששמע ומי שמכיר, ונדבר על זה בוובינר הבא ולא היום על ההפחתות. אני יכול למצוא שם השקעות שעשיתי לטווח ארוך שאני לא מתכוון להמיר אותם, השקעה בחברות אני יכול לראות שם, וגם כל מיני נכסים לא מוחשיים ששילמתי עבורם. זאת אומרת, אני לא אראה בנכסים הקבועים, אני לא אראה פטנטים שאני פיתחתי. אני לא אראה את השם שלי כמוניטין, אני לא אראה אותו שם. אני כן אראה
ידע, פטנט, מוניטין ששילמתי עבורו. שילמתי עבורו כסף ואני יודע לדעת כמה הוא עלה לי. אלה הנכסים הלא מוחשיים שיופיעו במסגרת הרכוש הקבוע. לעומת זאת, אם אני הולך לצד ההתחייבויות, אז גם כאן אני מחלק את ההתחייבות השוטפת להתחייבות זמן ארוך. כשבהתחייבויות השוטפות, בדומה מאוד למה שדיברנו על הנכסים השוטפים, גם כאן אלה התחייבויות, שאני מחויב לפרוע אותם במשך התקופה הקרובה, ותכף נראה רשימה של התחייבויות כאלה. לעומת זאת, התחייבויות לזמן ארוך, אלה התחייבויות שאני פורע אותם לטווח זמן ארוך יותר, זאת אומרת מעל 12 החודשים הקרובים. וכך בהתחייבויות השוטפות אני אמצא את הספקים שלי, אני אמצא הוצאות לשלם, זאת אומרת הוצאות ששייכות לתקופה אבל עדיין לא שילמתי אותן, הלוואות לזמן לא שצר אלא לזמן קצר, זאת אומרת אני אמצא הלוואה או את חלק ההלוואה שאני הולך להחזיר בשנה הקרובה, כך למשל אם לקחתי הלוואה ל5 שנים, אז במסגרת ההתחייבות השוטפת אני אקח את חלק ההלוואה שהולך להיפרע בשנה הקרובה ואני ארשום את זה שם כדי שאני אראה שזו התחייבות שוטפת. ולעומת זאת בהתחייבויות הלא שוטפות אני אמצא את אותן הלוואות לזמן ארוך שמועד הפירעון שלנו הוא מעל שנה, או התחייבויות אחרות שיש לי זמן ארוך, למשל התחייבות לסיום יחסי העובד מעביד וכולי וכולי. וכך בסופו של דבר, אם אני חוזר לתמונה ולהצגה הזו, יש לי את הנכסים השוטפים והקבועים, יש לי את ההתחייבויות השוטפות וההתחייבויות לזמן ארוך, ובסוף נשאר לי ההון העצמי. כשמה ההון העצמי שלי משקף? ההון העצמי שלי בסוף משקף את חלק הבעלים בעסק. זאת אומרת, אם אני לוקח את כל הנכסים ומוריד בהם את כל ההתחייבויות, מה נשאר לי? כאילו תגידו שזה אפילו יכול להיות כמו מה שווה החברה הזאת במונחים של הרישום החשבונאי. זאת אומרת, אם קניתי נכס ב100 ולקחתי הלוואה ב80, אז לכאורה אני שווה 20 שקלים. אנחנו לא מדברים על שווי שוק, החשבונאות לא מדברת במונחים של שווי שוק. החשבונאות מדברת במונחים של עלות. לכן אחרי זה צריך לקחת ולעשות הערכת שווי לחברה כדי להבין מה הערך האמיתי שלה. אבל אם אני מסתכל נטו, אני רואה מה שווה החברה מבחינת הנכסים נטו שלה. וככה אני אמצא במסגרת ההון העצמי, אני אמצא את הון המניות שלי, ששם זה ההון שהוזרם על ידי הבעלי המניות כנגד המניות שהם קיבלו. אני אמצא את יתרת הרווח שהיא צוברת לי את כל הרווחים שהיא עשתה במהלך השנים ועדיין לא חילקתי אותם כדיבידנד לבעלי השליטה. ואני אמצא איזשהו סעיף של קרנות הון שאני לא רוצה לסבך אתכם יותר מדי, אבל קרן הון זה איזשהו אירוע חד פעמי, חריג מאוד, שבו אני מייצר רווחים הוניים לחברה שהם לא במסגרת הפעולות השוטפות שלה. למשל, יכול להיות שאני מוכר את המניות, נניח ויש לי מניה שהערך הנקוב עליה הוא 10 שקלים, ומכרתי אותה ב100 שקלים, הנפקתי אותה ב100 שקלים, ואז אני יצרתי לחברה איזשהו רווח שנקרא איזושהי קרן הון. לא הולך לסבך אתכם בזה יותר מדי, אבל זה גם איזשהו חלק מההון העצמי שקיים. ואם אני תסתכל על כל המאזן המפחיד הזה שבעצם מרכז את כל מה שדיברנו עליו עד עכשיו, אז יש לי כאן למעשה את הצד הנכסים השוטפים, ששם אני אמצא את כל מה שדיברנו עליו, המזומנים ושווי המזומנים וההשקעות והלקוחות והמלאי והוצאות המראש, ויש את הנכסים הקבועים, הלא שוטפים שדיברנו עליהם, שעומדים מול צד ההתחייבויות הקצרות והתחייבויות הזמן ארוך וההון העצמי. ובואו רגע נעשה דוגמה ונבין למה המאזן הזה תמיד חייב להיות מאוזן. הוא אף פעם לא יגיע למצב שהוא לא מאוזן. אז בואו ניקח דוגמה פשוטה. בואו נגיד שלקחתי וקניתי קרקע ב5 מיליון שקלים, כשמחצית מהקרקע הזאת נרכשה במזומן, ומחצית מהקרקע הזאת נרכשה בהלוואה. איך אני אראה את זה במאזן? אז במאזן זה יופיע לי ככה. שימו לב שבמזומנים שהיו לי הורדתי 2.5 מיליון, לקחתי הלוואה לזמן ארוך של 2.5 מיליון, והיא מימנה לי רכישה של רכוש קבוע שפה נמצאת הקרקע ב5 מיליון. כך שאם אני אסכם את צד הנכסים אני אגיע ל2.5 מיליון, ואם אני אגיע לצד ההתחייבויות אני אגיע גם פה ל2.5 מיליון, ככה שהמאזן הזה תמיד יצא לי מאוזן. כלומר תמיד יש לי תנועה בין הסעיפים השונים כדי לייצר מאזן שהוא מאוזן בסופו של דבר. אם אני אקח דוגמה אחרת, מצב שבו לקוח שילם לי, היה חייב לי כסף 100,000 שקלים,
הוא שילם לי 20,000 שקל ששמתי בבנק, ובשאר הכסף קניתי מכונה. אז מה יקרה? אני אוציא מהלקוח, אני אוציא 100,000 שקל, שאותם אני אעביר לבנק, אני אעביר 20 כי זה מה שקרה בבנק, ויתרת הכסף תלך לצד המכונות, כך שבסופו של דבר יש לי פה 20 ועוד 80 זה 100, פחות 100 נשארתי באפס, זאת אומרת אם פה יש לי 0 ופה יש לי 0, אני עדיין מאוזן. המאזן יראה תמיד תמונה מאוזנת. ותמיד צריך לזכור שבסופו של דבר הוא מספר סיפור אחד, איך מימנתי את צד הנכסים. האם הכל מהתחייבויות, האם התחייבויות והון עצמי, וככה אני יודע לספר את הסיפור. למה המאזן חשוב? כי בעצם המאזן הוא נראה איזשהו משהו מאוד פשטני, הרי אתה מספר לי סיפור על נכסים שוטפים, נכסים הגבוהים, ומה זה בכלל מעניין אותי? זה מעניין אותי כי כשנגיע לניתוח של הדוחות הכספיים אנחנו נראה שאני יכול להשתמש במאזן כדי להבין הרבה מאוד דברים עמוקים על החברה. ולפעמים כשאנשים עורכים דוחות כספיים, ושואלים את עצמם איך לסווג כל מיני פרטי מאזן, אין חשיבה עמוקה עד הסוף איך יקרא את זה מי שרוצה לקרוא את המאזן, משום שלפעמים יש נטייה לסגור את המאזן, ללכת להחתים לקוחות על מאזן, נגמר הסיפור, אבל רגע אחרי זה צריך לחשוב, אבל המאזן הזה, אותו לקוח ירצה לקחת אותו לבנק. האם המאזן משקף באמת בדרך שבה עשיתי אותו את הפעילות של החברה? האם יכולתי להציג את הדברים בצורה אחרת כדי שהמאזן יראה יותר טוב כלפי נותני האשראי, למשל אם אני צריך לקבל אשראי? לא בצורה שקרית, אבל בצורה שהיא תשקף טוב יותר את הצורך שלי מול נותני האשראי שלי. ולכן אנחנו נגיע לניתוח דוחות כספיים, אני אראה לכם את הצד הזה של הניתוח, ואז אתם תבינו איך אני יכול ללמוד ממה שנראה מאוד סכמטי, אתה בסך הכל מעביר מספרים, איך אני יכול ללמוד האם המאזן הזה הוא מאזן שהוא טוב לי, או מאזן שהוא פחות טוב. אז דיברנו בעצם עד עכשיו על שני דוחות, אני רואה את השאלות, אני אענה עליהן אחר כך. אני רואה, יש הרבה שאלות, אני אענה עליהן אחר כך, כבר ראיתי חלק מהדברים אני גם אענה עכשיו, במהלך התזרים מזומנים, וחלק אני אענה בסוף, אני פשוט רוצה, דחסתי לשעתיים, שעה ושעה, זה לא הרבה זמן אני יודע, אבל הוובינר הזה גם מוקלט ויעלה גם לערוץ היוטיוב של המשרד, כמו כל וובינר אחר, ומי שירצה אחרי זה יראה, ואז שאלות נוספות כמובן הם תוכלו לשלוח לי למייל ואני אענה לכם באהבה גדולה. אז דיברנו על שני מאזנים, שתי דוחות, סליחה. דיברנו על דוח הרווח והפסד שמראה על תוצאה עסקית, דיברנו על המאזן שבעצם מראה לנו על תמונת מצב של הנכסים וההתחייבויות של החברה, ואני רוצה לדבר על אחד הדוחות שבעיניי הוא אחד החשובים שבהם. אולי אפילו קצת יותר ממאזן ורווח והפסד, וזה דוח על תזרים מזומנים, שבדרך כלל אנשים נוטים להתעלם ממנו ולא להתייחס אליו כל כך, ודווקא הדוח על תזרים מזומנים הוא דוח מאוד משמעותי מבחינתי. אז מה זה דוח על תזרים מזומנים? דוח על תזרים מזומנים בעצם, אם לחשוב על זה רגע, קחו מצב שבו פתחתי את העסק שלי היום, ונכנס, הגיע הספק על הבוקר לתת לי את הסחורה, קניתי סחורה ב100,000 שקלים, שמתי אותה למדפים, הכל טוב ויפה, עכשיו הספק לא מכיר אותי, הוא לא מוכן לעבוד איתי, אלא אם כן אני אתן לו מזומן, ולכן לקחתי 100,000 שקלים ונתתי לו 100,000 שקלים, עשיתי לו העברה בנקאית, כדי שייתן לי את הסחורה, וכרגע אני בבנק במינוס 100,000 שקלים. עכשיו הגיע לקוח, ואהב מאוד את הסחורה שלי בחנות, הוא אמר לי אין בעיה, אני משלם לך 180,000 שקלים על כל הסחורה, תודה, מכרתי לו את כל הסחורה, החנות שלי ריקה, לא קרה לי שום דבר, זה היום הראשון שפתחתי את העסק, וכשאני חוזר הביתה ושואלים אותי, נו איך היה יום ראשון בעסק שלך, אני מספר, תקשיבו, זו הייתה הצלחה כבירה, אני קניתי ב100,000 שקל ומכרתי באותו יום ב180, הרווחתי 80,000 שקל היום הראשון, הלוואי ויהיה ככה כל יום, אבל דבר אחד לא סיפרתי, וזה שבעוד שלספק שילמתי במזומן, הלקוח שלי אמר לי, אין לי בעיה, אני קונה את הכל, אבל אני משלם לך שוטף 60. זאת אומרת, אתה תראה לי את הכסף רק עוד 60 יום לפחות מיום הרכישה. וכשאני הולך לבנק, אז הבנק אומר לי, חביבי, אתה במינוס 100,000 שקל, כי אתה שילמת לספק ואין הכנסה, ואני מספר לבנק, רגע, שנייה, אבל
הייתי אצל קובי רובינר, הנה הרווח והפסד שלי, יש לי 80,000 שקל רווח, איפה הכסף? המטרה של דוח התזרים מזומנים זה בדיוק להראות את זה, להראות לאן ברחו המזומנים מהחברה, כי בדרך כלל אתם יודעים שבאים באים לסליחת סוף שנה אצל רואי חשבון, אז רואי החשבון תמיד מספרים, הרווחת יפה, ויש לך רווח חודשי כזה וכזה, ותמיד השאלה של הלקוח זה איפה הכסף? אני לא רואה את הכסף. וחלק מהדרכים להראות ללקוח איפה הכסף זה דוח על תזרים מזומנים. אז דוח תזרים מזומנים הוא מספק את המידע על התקבולים והתשלומים בתקופה שלנו. הוא עוזר לנו להבין מה קרה במזומנים, זאת אומרת, מה הייתה התנועה, מאיפה זה נבע כל השינויים בתנועה. מה, מאיפה החברה יכולה להשיג את המזומן שלה, האם החברה יודעת להפיק מזומנים, לא יודעת להפיק מזומנים, האם החברה שלנו יכולה לפרוע התחייבויות, האם היא בצמיחה, האם היא בדעיכה. אני יכול ללמוד הרבה מאוד דברים מדוח התזרים מזומנים, אנחנו בעיקר נדבר על זה כשנגיע לניתוח של הדוחות, ואז נעשה את זה בכמה דוגמאות, כל הוובינר הבא יהיה בעצם דוגמאות על סמך הוובינר הזה. ואז נוכל להבין איך אני יכול לנתח חברה ולהבין את המשמעות שלה. אבל אם אני אסתכל על מטרות של הדוח תזרים, יש לי בעצם 3 מטרות. אני יכול להבין קודם כל איך מומנה הפעילות השוטפת, אני יכול ללמוד את זה דרך הדוח הזה. אני יכול להבין את תוכניות ההשקעה של החברה, האם החברה היא חברה בצמיחה, זאת אומרת היא משקיעה כסף או שהיא מממשת השקעות, האם החברה הזאת היא לוקחת על התחייבויות נוספות או שהיא פורעת התחייבויות, וכל הדברים אני יכול ללמוד מדוח אחד והוא יסביר לי כמעט את כל הסיפור של החברה, מה שמאזן ורווח הפסד לא יוכלו לספר לי. יש לנו בדוח התזרים מזומנים יש לנו בעצם 3 חלקים. יש לנו דוח שמספר מה זרם המזומנים שנובע מהפעילות השוטפת, זאת אומרת מההכנסות וההוצאות השוטפות של העסק. מה קרה בעולם ההשקעות, וזוכרים את הנכסים הלא שוטפים? מה קרה בנכסים הקבועים שלך? האם אתה משקיע? האם אתה מממש? מה עשית בתחום הזה? ומה קורה בפעילות המימון? פעילות המימון זה האם לקחת התחייבויות, האם פרעת התחייבויות, קיבלת דיבידנדים, חילקת דיבידנדים, מה קורה באירוע הזה? זאת אומרת, בסופו של דבר, אם אני לוקח ואני שואל מה זה דוח תזרים מזומנים, זה בעצם לקחת את הדלי הזה של הכסף שיש בחברה, ולספר לי איך זה יתחלק במהלך התקופה. מה קרה עם הכסף הזה בפעילות השוטפת, מה קרה עם הכסף הזה מבחינת השקעות, ומה קרה בכסף הזה מבחינת התחייבויות של הלוואות ודיבידנדים וכו'. אז בואו נתחיל רגע מתזרים מפעילות שוטפת, ונבין מה אנחנו מדברים על תזרים מפעילות שוטפת. אז בתזרים מהפעילות השוטפת, אנחנו בעצם מקבלים תשובה לגבי התקבולים והתשלומים שנבעו מהפעילות העסקית. זאת אומרת, אם יש לי את הרווח וההפסד שדיברנו עליו בהתחלה, פה תזרים מזומנים פעילות שוטפת לוקח את הרווח וההפסד, אבל מתרגם אותו לכסף שנכנס וכסף שיצא. מזומן טהור, אך ורק מזומנים שנכנסו ויצאו. לעומת זאת, כשאני מדבר על תזרים מזומנים מפעילות השקעה, אנחנו מדברים על זרם התשלומים שנובע מפעילות ההשקעה של החברה. זאת אומרת, כמה שילמתי כדי להשקיע בנכסים וכמה קיבלתי ממימוש של נכסים. זה יראה לי מה קרה באפיק הזה. וכשאני מדבר על זרם המזומנים פעילות מימון, שם אני אוכל להבין מה קרה מבחינת גיוסי הון, האם לקחת הלוואות, האם פרעת הלוואות, האם קיבלת דיבידנדים או האם חילקת דיבידנדים, מה עשתה החברה בכל הפעילות של תזרים המזומנים. ובואו נצלול רגע טיפה לעומק כי זה אחד הדברים החשובים. אז קודם כל, תזרים מזומן פעילות שוטפת, אמרנו זה רווח והפסד על בסיס מזומן טהור, זאת אומרת זה מתרגלים את הרווח והפסד למונחי מזומן. בדוח תזרים זה בעצם החלק הכי משמעותי, כי הוא בעצם מספר את כל הסיפור. אם הייתי משקיע, אני מצפה לראות עסק שיודע לייצר מזומנים, הרי זה המטרה. העסק שאני קונה או העסק שאני רוצה להשקיע בו, מה הוא מעניין אותי? הוא מעניין אותי אם הוא ידע לייצר מזומנים. העסק לא יודע לייצר מזומנים, הוא פשוט לא מעניין. ולכן תזרים מזומנים פעילות השוטפת ייצג לי את זרם הכניסה של הכספים, פחות זרם היציאה של הכספים על הפעילות השוטפת בלבד. ותדעו לכם
שעסק שיש לו תזרים מזומנים מפעילות שוטפת חיובי הוא מלך, הוא נסיך. זה עסק שאני אוהב אותו כי cash is king, זאת אומרת, הכסף הוא זה שישחק פה, וזה העסקים שאני רוצה, כי אז אני יכול גם לחלק בונוסים לעצמי ולעובדים שלי, אני יכול להשקיע בפעילות חדשה, אני יכול להרחיב את עצמי, אני יכול לקנות חברות בנות, אני יכול למזג עסקים נוספים, אני יכול לקנות מתחרים שלי, אני גם יכול לפרוע התחייבויות ולהקטין את הנטל המימוני שלי, אני יכול לחלק דיבידנדים, זאת אומרת, אני בערך יכול לעשות כל מה שאני רוצה, וזה השאיפה של כל עסק. השאיפה של כל עסק צריכה להיות תזרים מזומנים חיובי, ואחד כזה שמאפשר לי באמת לעשות מה שאני רוצה בעסק. לעומת זאת, כשאני מדבר על תזרים מזומנים מפעילות שוטפת, אז סליחה, כשאני מדבר על מזומנים מפעילות שוטפת שיש לי זרם שלילי של מזומנים, אז אני מזהה מצוקה. זאת אומרת שכשמגיעים אנשים ואני רואה אותם מגלגלים את המע"מ, או שמגיעים למשכורות והם צריכים למשוך את השמיכה, אין להם כסף לפה ואין להם כסף לשם, או שהם צריכים לשלם לספקים ומושכים את הספקים לכסף, אלה עסקים שבדרך כלל באים תזרים מזומן שלילי, וצריך להבין לאן הכסף בורח להם. ואת זה אפשר ללמוד מדוח התזרים. מי הגוף או מה הגוף או מה הגורם שמייצר לי את הזרם המזומן שלילי. בדרך כלל מדובר או בנטל מימוני מאוד כבד, זאת אומרת שמפת האשראי של הגוף של הפעילות העסקית לא נכונה. למשל, יש הרבה אנשים שנטו בתחילת המלחמה שהאוצר הציע הלוואות בערבות מדינה, נטו לקחת הלוואות בערבות מדינה. למה? כי בצורה הגיונית ההלוואות היו בריבית מאוד נמוכה, בתנאים מאוד מאוד טובים, ולכן היה לכאורה כדאי לקחת את ההלוואות האלה, אבל ההלוואות האלה הן הלוואות ל5 שנים. כלומר, מבחינת זרם המזומנים, מבחינת נטל האשראי שמוטל עליי, כשלוקח הלוואה ל5 שנים, אני משלם הרבה מאוד כסף בשוטף. ואם אין לי את היכולת התזרימית לשלם את זה, אז אני מייצר זרם מזומנים שלילי, שמכניס אותי ללחץ במקומות אחרים. ולכן, היו פה לא מעט לקוחות שבאו לקבל את ההלוואה, ואנחנו לא רצינו שיקחו את ההלוואה הזאת, ולא הסכמנו לעזור לקבל את ההלוואה, משום שהיא לא הייתה נכונה, הייתה מכניסה אותם לבורות, וצריך לדעת גם את זה. הגוף השני שבדרך כלל אנחנו רואים אותו בבעיות שמייצר זרם מזומנים שלילי, זה בעלי השליטה. בעלי השליטה שמנותקים מהדוחות שלהם, ולא מבינים כמה כסף העסק שלהם יודע באמת להכניס, נוטים לקחת שכר גבוה ממה שהם יכולים למשוך, ואז אמנם בבית הם מקבלים שקט, אבל בעסק הם מקבלים המון המון רעש וזרם מזומנים שלילי, ואז מתחילות הריצות ולהשיג מימון ולהשיג אשראי, ומתחיל הבלגן. ובסוף המטרה שלנו, מי שפה הוא מהלקוחות, ויש לי פה גם וגם אנשים שלך וגם שלו, יודע שהמטרה שלי כשאני מדבר על פעילות עסקית, אני מדבר על איזון, לדעת לאזן, לדעת אז העסק צריך להיות היצרן של הכסף, מכונה מדויקת, צריך לקבל את העלויות הנכונות שלו, לא למשוך ממנו יותר מדי, כדי שאפשר יהיה להמשיך לפתח אותו ולייצר ממנו עוד ועוד מזומנים, על זה בדיוק מדבר תזרים מזומנים מפעילות השוטפת. מה קורה תזרים מפעילות השקעה? אז אמרנו, הוא מייצג את פעילות ההשקעה בחברה, השקעתי בנדל"ן, במכונות, בכלי רכב, השקעתי בניירות ערך, עשיתי השקעות, יש לי כסף מזומן בקופה שהשארתי אותו, וכשיש לי תזרים מזומנים שליליים מפעילות השקעה, זה הפוך על הפוך. כי תזרים שלילי מפעילות השקעה זה אומר שלקחתי כסף ושמתי אותו בנכסים. זאת אומרת, השקעתי את המזומנים שלי בתוך נכסים. כלומר, לקחתי ויצרתי עתודה כלפי העתיד להתרחבות, להתפתחות. כלומר, במקום לקחת את הכסף של 100,000 שקל, לקחת אותו הביתה כמשכורת, שמתי אותו במכונה, השקעתי אותו במשהו שהעסק ידע לייצר עוד דברים בעתיד. ולעומת זאת, שיש לי תזרים חיובי בפעילות השקעה, זאת אומרת שכל הפרויקט הזה של השקעה הניב לי הכנסה, זה אומר שאני מממש השקעות. זה אומר שאני פורע אותם. עכשיו, יכול להיות שאני במצב של קושי, כי אני פורע, כי אני חייב מזומנים, אז אין לי ברירה, אני רץ ומוכר נכסים,
אבל זה יכול להיות גם לפעמים מצב שאני מממש נכסים שסתם מכבידים עליי, זאת אומרת, אני בכדור פורח, אני רוצה לפרוח, ויש לי נכסים שאני לא צריך אותם, הם סתם יושבים עליהם, ואני רוצה להעיף אותם, אז אני מוכר אותם, ואז יש לי תזרים חיובי מפעילות ההשקעה. צריך לדעת לבחון את זה כדי להבין האם זה נכון, האם זה טוב או לא טוב. זה לא סתם להסתכל ולהגיד שלילי זה טוב כי אתה משקיע וחיובי זה לא טוב כי אתה מוכר, צריך להבין גם למה אתה עושה את הדברים האלה. מבחינת פעילות מימון, אז אמרנו שתזרים המזומנים מפעילות מימון הוא תזרים שבא ומצביע על ההתחייבויות שלוקחת או פורעת החברה מנותני האשראי שלה. כך למשל, יש לי תזרים שלילי מפעילות מימון, זה אומר שאני מחזיר הלוואות. זאת אומרת, אני משלם כסף, אני משקיע כסף בפעילות המימון, אני מחזיר את ההלוואות, או אני מחלק דיבידנדים. האם זה טוב? בוודאי שטוב. כי משום שאם אני יכול לקחת מזומנים ולהעיף התחייבויות, זה אומר שאני נפטר מדברים שמכבידים עליי, שהם לא טובים לי, בטח אם אני יכול לחלק דיבידנדים. אלא אם כן, חלוקת הדיבידנדים היא לא מחוברת למציאות. זאת אומרת, אני לא יודע שאני לא יכול לחלק דיבידנד, ואני מחליט כן לחלק דיבידנד. לכן תזרים מזומנים חיובי מפעילות מימון הוא בדיוק ההפוך. הוא מצב שבו אני מקבל אשראי, לוקח על עצמי אשראי, זאת אומרת הענף של המימון מייצר לי מזומנים, אני לוקח התחייבויות נוספות עליי, ואז השאלה לצורך מה אני לוקח הלוואות. פה נכנסת השאלה של הלוואות טובות ולא טובות, שאנחנו נדבר עליהן בהרחבה כמובן בוובינר הבא של הניתוחים, שנעשה שם אך ורק ניתוחים של דוחות. אבל אם אני לוקח הלוואה, אז השאלה האם ההלוואה הזאת היא נועדה למצוקה כי אין לי כסף לשלם משכורות ואני רץ מהר לקבל אשראי מהבנקים או נותני אשראי אחרים, או אולי יש לי תוכנית התפתחות ואני לוקח את ההלוואה הזאת כדי להתפתח, כמו למשל אני קונה עוד פעילות עסקית או אני קונה עוד מכונות ואני לוקח הלוואה, וכל הדברים האלה בעצם באים ומשקפים. ולסיום אני רוצה להראות לכם את הגרף. מי שמכיר את המודל של אג'יקס, אג'יקס מדבר על מודל חיי הארגון. יש פה עוד שלבים, אני לקחתי רק 4 מתוכם כדי להראות, אבל בעצם המודל הזה מדבר על מצב, הוא מנסה להסביר כל שלב בחיים עסקיים של עסק, מה קורה שם, מה הגורמים, ובעצם לזהות את זה מבעוד מועד כדי להימנע. בעצם אם מדברים, בגדול הוא מדבר על, יש שם לדעתי 10 שלבים, אבל בגדול הוא מדבר על השלב של הצמיחה, של הסטארט-אפ, זה השלב של ההזנקה, ואז אני מתחיל להתבגר עם החברה, מגיע לשלב של רגיעה, ואז מתחילה דעיכה עד הסוף שהוא מוות, כאשר אנחנו נראה בשמיני לשישי, זה עוד 3 שבועות, אנחנו נראה בשמיני לשישי, אנחנו נראה איך אני יכול לראות את זה בתזרים המזומנים. כך למשל, אם אני אסתכל על עסק בצמיחה, עסק שהוא נמצא בצמיחה, אז אני יכול לראות שבדרך כלל בפעילות השוטפת הוא נמצא די break even, לפעמים הוא נמצא בהפסד, כי הוא משלם הרבה מאוד כסף ולא מכניס עדיין, אבל אני אראה בעיקר התזרים ההשקעה שלו הוא שלילי. תזכרו, תזרים השקעה שלילי, זה אומר אני משקיע בנכסים, אני משקיע במכונות, אני משקיע בצמיחה שלי, וכדי להשקיע, מאחר ואין לי כסף, אני לוקח מימון. זאת אומרת, זה יהיה שלב שבו אני מקבל מימון, ומשקיע אותו בעסק, ואף קדימה, אף למעלה, מתחיל להשקיע את כל הכסף אך בחברה, אני לא מושך כספים הביתה, אני כל כולי נמצא בעסק. כשאני מגיע לרמה של יציבות למשל, אז אני אראה שיש לי תזרים חיובי מפעילות שוטפת, זאת אומרת העסק שלי יודע לייצר מזומנים, אני אראה שפעילות ההשקעה שלי יציבה, אני לא בטירוף של השקעה בנכסים, אני די יציב, אני פעם משקיע, פעם מוכר, ומבחינת הפעילות מימון אני אפילו מחזיר את כל ההלוואות האלה מהתזרים החיובי, זאת אומרת אני נפטר מההלוואות שלקחתי. וההפך הגמור הוא בשלב של דעיכה. בשלב של דעיכה אנחנו נראה שהפעילות השוטפת לא מייצרת מזומנים, יש לי תזרים שלילי מהמזומנים, אני אראה כדי לחסות את הבור הזה של התזרים השלילי מפעילות שוטפת, אני מוכר נכסים, נפטר מנכסים, אז יש לי מזה פעילות תזרימית חיובית, ואני אפילו לפעמים נאלץ לקחת אשראי, וגם מהפעילות מימון אני מקבל כסף. ככה שבסופו של דבר, אנחנו נוכל ללמוד הרבה מאוד דברים מהדוחות הכספיים שאנחנו מכירים. אוקיי,
אז זה להיום. אנחנו כמעט שעה, אז אני שמח שממש הספקנו בתוך שעה. אני יודע שקצת רצתי, אבל שוב, זה הולך לעלות בערוץ היוטיוב, אפשר לראות את זה שמה. וגם בהמשך, אני לא יודעת אם נוציא את זה כקורס דיגיטלי, או שאני אעלה את זה פשוט כפרקים, אבל אני אחלק את זה לחלקים מורחבים יותר, ושם תוכלו לראות את הפרקים. בשמיני השישי הוובינר יהיה מאוד שונה ממה שעשינו עד היום בוובינרים. בדרך כלל בוובינרים אני מדבר ומדבר ומדבר ומסביר. בוובינר של השמיני לשישי אני גם מדבר ואדבר, אבל אני אראה הרבה דוגמאות. זאת אומרת, אנחנו נלמד על כל מיני יחסים פיננסיים שחשובים להבנה של הדוחות הכספיים, יחסים פיננסיים שהבנקים, כשאתם הולכים לבנק, הם מסתכלים עליהם ואתם לא יודעים שהם מסתכלים, אבל הם מסתכלים ובודקים אותם, ואנחנו נראה סוגים שונים של חברות, דוגמאות חיות, איך זה נראה כשכבר מבינים איך לנתח את הדוחות ואיך להבין אותם. ואז גם מי שמתעסק פה בהשקעות, ומי שמתעסק פה בלגייס אשראי, ומי שמתעסק פה בלהבין סתם את העסק שלו, להבין מה מצבו, יוכל קצת יותר לראות שזה באמת כל המטרה של שני הוובינרים האלה. אז אני רגע אענה על השאלות ברשותכם. לגבי תזרים מפעילות השקעה, אז כמו שאמרתי, תזרים שלילי מפעילות השקעה זה אני משקיע, ותזרים חיובי מפעילות השקעה זה אני מממש, בדיוק, כן? זו הייתה שאלה. על זה כבר ענית, תודה רבה, היה ברור תודה רבה לכם. אוקיי, ראיתי מה ששאלת אותי, דוד, מאוד קשה לענות כאן על השאלה הזאתי. קודם כל, כי אני צריך לראות את הנתונים, אז אתה יכול ליצור אותי קשר, יש פה את המייל של המזכירות במשרד, תעביר את הנתונים עם שאלה, יעבירו את זה אליי, ואני בשמחה אענה לך. בשמחה אני אסתכל ואני אענה לך. איך אפשר ללמוד שווי של חברה? אוקיי, אז אני לא הולך לדבר על הערכות שווי, אבל אני כן רוצה בחצי מילה. הנתונים החשבוניים שאנחנו מציגים בדוחות הכספיים אלה נתונים על בסיס עלות. זאת אומרת, אני מסתכל על כמה עלה לי בפועל, לקוח מביא חשבונית, קנה מכונה ב-100,000 שקל, רושמים בעד חשבונות, קנה מכונה ב-100,000 שקל. קנה מגרש ב1,000,000 שקל, רושם קנה מגרש ב1,000,000 שקל. יכול להיות שמחר המגרש הזה שווה 20 מיליון שקל. אני לא יודע את זה מהדוחות הכספיים. אני כן אדע שאם אני אקרא את הדוחות ואני מסתכל איפה נמצאת הקרקע, אני אדע להעריך. כשבאים להעריך חברה, יש כל מיני שיטות, ולפי אופי החברה אנחנו נלמד להעריך. זאת אומרת, אם יש לי למשל חברה נדל"נית שמשקיעה בקרקע, אז לא יעניין אותי להעריך אותה לפי תזרים מזומנים שלה, כי אין לה תזרים מזומנים. אני כן אעריך אותה לפי ערך מקרקעין שלה. אם יש לי עסק פעיל, למשל חנות פרחים, אז אני כן, את העסק הזה אני כן ארצה להעריך לפי תזרים המזומנים שלו, כמה מזומנים הוא יודע לייצר. אז כל עסק אנחנו מעריכים אותו בצורה שונה, ויש שיטות הערכה לפי זרימת מזומנים, ועוד כל מיני שיטות, אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל אני לא הולך לגעת בזה, לא היום בטוח כי סיימנו, ובטח לא בשבוע הבא, בשמיני לשישי, ששם נדבר על ניתוחים של הדוחות וההבנה, כי זה לא קשור לנושא. אבל אולי בעתיד, לא יודע, נתת לי רעיון, אולי בעתיד. חברים, אני רוצה להודות לכם מאוד, השעה 9, אנחנו נסיים כאן. תודה רבה, נעמתם לי מאוד, ושוב, מוקיר תודה גדולה על זה שאתם עולים פעם בחודש, ממש לא מובן מאליו בעיניי, וכל עוד אתם עולים, אני אמשיך להופיע. תודה וערב טוב.